מטורף. זאת אומרת שיש באדם כוחות, השאלה לאן הוא מפנה אותם. יש לו קטע של הערצה, כמו להריץ את הבורא, הוא מעריץ את השטויות האלה. יש לנו הכל, השאלה לאן אני מפנה את אותו כוח. הרי לאן אני מפנה את הכוח? אני לוקח את אותו כוח של היצר הרע לצד הטוב או לצד הרע. בשביל זה צריך לדעת, בראתי יצר רע באדם, בראתי לו תורת הבלים. התורה מטבלת אותו ועושה אותו משובח. יצר הרע הוא נצרך לעולם, בלעדיו אין עולם. מי היה לומד תורה? ברוב, בדרך כלל אדם לומד תורה רוצה להיות תלמיד חכם. למה? למה אתה רוצה להיות תלמיד חכם? רק הוא ידע, אני רוצה לדעת יותר טוב ממנו. התחרות. קנאת סופרים, תרבה חוכמה. הוא מקנא בו. הוא רוצה ללקקו לו את הידיים. כבוד הרב, כבוד הרב, עושים להם ידיים על הראש, שמח ידו על ראש הפר, ורצה לו לכפר עליו. יבואו, קבלו ברכות. הוא ילך ככה, כמו תרנגול הודו. לעולם יעסוק אדם בתורה ומצוות שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה יבוא לשמה. מה אתם אומרים? אומר החזון איש, חייב להתחיל בשלא לשמה. אין מצב שבן אדם מתחיל בלשמה. מתחילים עם יצר הרע, כובשים, ונהיה יצר הטוב. אין מצב להתחיל בלשמה. אין דבר כזה. אין חיה כזאת. ככה רמב"ם כותב גם כן. בתחילה מלמדים אותם דבר זה, תקבל זה, תקבל זה, תעשה רבי, עד שתרבה מהם החוכמה, ומלמדים אתם את הסוד הזה מעט מעט, לעבוד לשם שמיים. אבל זו הדרך, יצר הרע הוא מוביל אותנו בסופו של דבר לטוב. הוא אויב! אבל קח אותו בשבי, תעשה אותו משלך. תקח אותו לכוחות שלך. וזה מה שעשו הצדיקים. יעקב אבינו אומר, אם לבן גרתי, ויחר הדעת משוב החמור, אבל למה לא למדתי מדרכיו? למה? ולא למדתי למה לא למדתי מהסברים? בואי נה, זה מדהים, איך הוא חביבי, איזה עוצמות הוא משקיע בשטויות שלו.